כן, מה השאלה? דיסקסנו באפריקה, ואז אני אומר לעצמי, רגע, איך זה שאני הגוף? איך זה באמת? איך זה שאני הגוף? כי אני גם הגוף. אולי. איך זה שאני חווה, שאני רק אצבע? הוא שואל שאלה מעניינת. איך זה? אני אתן לך תשובה. לא ראש, הראש בשרשרת? אני אסביר את השאלה. הוא אומר, איך זה הגיע למצב שאני לא חווה את זה שאני אלוהים? איך זה? איך זה שאני חושב שאני המצומצם זה אלוהים? איך זה שאני שוכח שיש אלוהים גדול? מה רצית להגיד בכל זאת? לא, סתם קפצתי. כאילו, יכולה להיות כאילו אופציה שכן תהיה מציאות, שבא כולם, סתם כאילו. שבא כולם? לא, שכאילו, לא חייב להיות ככה. מה לא חייב להגיד? לא, כאילו, המציאות הזאת היא לא מוכנית. חכי. שנייה. בסדר, מחשבה אחרת, שנייה. מה אתה שואל? אתה שואל, איך יכול להיות שאתה... שנייה, אני אסביר לך את השאלה. אתה שואל, איך יכול להיות שאתה לא חווה שאתה אלוהים? זאת אומרת, אם מצד האמת אני גם אלוהים, אז למה אני מודע רק לזה שאני... למה אני חושב שאלוהים זה פה? למה אני לא זוכר שאלוהים זה שעה? ואני חלק ממנו. למה אני לא זוכר את זה? למה אני לא זוכר את העניין הצומצם שלי? כבלעדי. כן. למה? כאילו מה? אבל אני לא באמת בלעדי, אז למה אני חושב שזה בלעדי? עכשיו אני מבין את זה, כאילו... נכון, נכון. אז התשובה היא פשוטה. ויש שתי תשובות. אני אתן לך את התשובה השקרית, ואחר כך זו תשובה אמיתית. התשובה השקרית אומרת, תדע לך... ששתיהן אמיתיות בעצם. אני עוד לא סיימתי. התשובה השקרית אומרת, תדע לך, שמה אתה שאלת? אתה אמרת, איך זה שאני לא חווה את זה שאני אלוהים? איך זה שאני חווה את זה שאני רק בן אדם? תשובה, תדע לך שמצד האמת אתה תמיד חווה גם וגם רק במינונים שונים. זאת התשובה השקרית. למה שקרית? כי עדיין אפשר לשאול, ולמה אני חווה מינון כזה ולא מינון כזה? כי השכל שלך פה. ולמה השכל שלי פה ולא פה? כי הרצון שלך פה. ולמה הרצון שלי פה ולא פה? מה זה ממשיכים בשאלה? סליחה, רגישה שאני יודע מה התשובה השנייה. תקשיב, עכשיו אני אסביר לך את מהות השאלה, ואני אסביר לך את מהות השאלה שלך, אני אסביר לך את מה שיש לפני השאלה שלך, ואז אתה תבין למה... זאת אומרת, מה הביא אותי לשאלה? בדיוק, יש משהו שאתה מניח, ואז שאתה מניח אותו, אז אתה שואל שאלה. זו שאלה חכמה, אתה יודע, תראה איזו שאלה מצאתי פה. אם באמת הכל אחד, אז איך את נפרדות? זה בעצם מה ששאלתי, נכון? יפה. אבל מה השאלה שלך נובעת? אתה מניח שיש הבדל בין אלוהים אליך. ואת אומר, רגע, אם אני המצומצם זה אלוהים הגדול, אז למה אני חושב שאני זה המצומצם ולא אלוהים הגדול? אבל על מה בנויה השאלה? על שתיים. על הפרדה בין אלוהים הגדול אליך. עכשיו, אתה בעיקרון לא מבין אותי. מה זאת אומרת? אבל ברור. ברור שיש הפרדה בין המצומצם לבין המציאות. מה זאת אומרת? זה ברור. אני אעשה מציאות גדול, וזה אני קטן. ברור שיש הפרדה, מה? איפה, גם האצבע היא קטנה וזה, ועדיין היא רואה את הגוף גדול. ידעני, אין לה בעיה להגיד שאני גם הגוף. תתרכז. לא, יש לה בעיה. תתרכז. וזה יענה גם למה שאת אמרת, שאמרתי לך קודם, למה קשה לבן אדם להבין שהוא אלוהים. אמרתי לך שמאחורי האמירה, אני אלוהים, מסתדר משהו לא הגיוני. יפה. הנושא פשוט. שהוא מונע את הבן אדם. עכשיו תסתכל. יש מציאות. בוא נדבר על הנושא של מציאות. יש מציאות ויש אותך מצומצם. יש אני ויש השלם. עכשיו אתה אומר, אם אני חלק מהשלם, אז למה אני לא חושב שאני חלק מהשלם? כל תשובה שאני לא אתן לך, כמו תשובה מרמתית כזאת, כן, אבל אתה קצת... זה שאני חווה את המצומצם, בסדר, אבל למה אני גם לא מרגיש את החווה שלך? אתה גם... נניח שאתה חווה קצת. נניח שאתה חווה קצת. השאלה היא זה למה זה ככה ולא אחרת. ואם היית חווה שאתה רק אלוהים, למה אני לא חווה שאני בן אדם? אני גם בן אדם, למה אני לא חווה שאני בן אדם? השאלה שלך יוצאת מנקודת הנחה שיש הבדל בין החדר הזה אליך. נקודת הנחה שיש הבדל בין האצבע לגוף. זאת אומרת, אם זה אצבע, עכשיו אתה אומר, מה זאת אומרת יוצא מנקודת הנחה? הנה זה אצבע, זה גוף, ברור שיש הבדל. זה בדיוק מה שאני מסביר לך, שאין הבדל. לא, אין. במהות אין הבדל, האצבע והגוף זה אחד, אבל בפועל ברור שיש הבדל, הנה זה אצבע, לא במהות, בצורה. הנה זה צורה של אצבע, וזה צורה של גוף. זה צורה של מאטומים. לא, תתרכזי עוד פעם. אבל תראה, הגוף זה כלל. עוד לא עניתי את התשובה, חכו. אז
השכל שלך משוכנע ב-100% שמציאות אינסופית זה דבר אחד, ושולחן קטן זה דבר אחר. הוא לא יכול, תראה. לא שוכנע ב-100%, הוא... נכון. אם היה לגמרי לא שוכנע לך בעיה. השכל שאומר, אני קיים, כן, כן. לא, אתה לא יודע, אולי הייתה בעיה מהרצה. הנושא פשוט, השכל הרגיל שאומר, זה אני, זה לא אני, הוא אומר, יש הבדל בין דבר גדול לדבר קטן. הנה זה שולחן, זה חדר. לא יכול להיות שהשולחן הוא החדר, והחדר הוא השולחן. אני מוכן לקבל את זה שהשולחן הוא חלק מהחדר, אבל לא מוכן לקבל את זה שהשולחן הוא החדר, לא מוכן לקבל. ואז ברגע שאתה לא מוכן לקבל את זה שהשולחן הוא עצמו החדר, כשאתה לא מוכן לקבל את זה שהוא עצמו, דוגמה, נגיד, אתה השולחן. אתה אומר, אני מוכן לקבל את זה שאני והשולחן זה אותו מהות. אבל לא מוכן לקבל את זה שהגוף הזה, השולחן עם אחד, לא מוכן לקבל, זה פה, זה שם, לא אחד, שתיים. לא מוכן לקבל, עכשיו. ברגע ששתיים, אז תמיד תהיה שאלה. אתה בטוח? אולי יש מצב שיש שתיים בלי שאלה. אולי, אבל מהבדיקות שלי יש שאלה. אבל אמרת נכון, זה היה כאילו נכון, אולי לא. בכל מקרה, תקשיב, בפשיטות. ברגע שיש לך שתיים, אז אם אתה גם השולחן, זאת אומרת, למה אני חושב שאני יותר שולחן? למה אני חושב שאני יותר בן אדם? אבל אם בשכל היית אומר, לא, אין הבדל בין פה לשם, אבל זה לא הגיוני, אבל יש הבדל. אין הבדל בין זה לזה, אז אין שאלה למה אתה לא חווה את המציאות. מה זאת אומרת? אתה שאלת, למה אני חושב שאני אלוהים, ואני לא זוכר שאני מבוטל לאלוהים הגדול שאני, נכון? השאלה שלי הפוכה אליך. למה אתה חושב שאתה רק קצת אלוהים? למה אתה לא מבין שאתה מצומצם אלוהים אינסופי? אני אסביר את זה עוד פעם, כי אנשים לא מבינים את זה, זה לא הגיוני, אני אסביר את זה עוד פעם. הסיבה לכך שאתה שוכח שיש אלוהים חיצוני לך, היא בגלל שמצד האמת. אין אלוהים חיצוני לך. הסיבה לכך שאתה שוכח שיש מישהו שחולם את החלום, היא בגלל שאין מישהו שחולם את החלום. הסיבה לכך שאתה שוכח שאתה חלק מהמציאות שמקיפה אותך, היא בגלל שאין מציאות שמקיפה אותך. למה? למה? כי אין הבדל בין הצורה למהותה. זה כל מה שאני מנסה להסביר. הצורה הסופית זה אתה מצומצם. המהות שלך זה החולם את החלום, המציאות, אלוהים. זאת אומרת, איך אני הצורה שמחובר למהות? איך אני שוכח שאני המהות? תשובה, כי באמת מצד האמת אין מהות. זה עצמו המהות, אבל זה לא הגיוני. איך יכול להיות שאני המהות? כי אז מה, אז גם הוא המהות, אז יש שתי מהויות, וזה שונה, לא יקרה לך. בן אדם, אתה לא, זה טוב שאתה לא חושב שאתה זה שחולם את החלום, זה טוב. זה טוב שאתה לא, זה טוב שאתה חושב שהבחירה שלך ולא של אלוהים. כי בסוף הבחירה היא שלך, לא של אלוהים. זאת אומרת, כי בסוף אתה המצומצם הוא אלוהים. אלוהים שחולם את החלום, זה אתה המצומצם. אבל זה לא יכול להיות שאני מצומצם חולם את החלום, כי אני מצומצם. אבל אתה המצומצם, אתה אלוהים. עוד פעם, הרעיון הוא פשוט. כל הזמן שאתה מפריד בין השלם לבין החלקים שלו, זאת אומרת, זה השלם, זאת המציאות, אני חלק מהמציאות. אז השאלה המתבקשת היא, אז למה אני רק מציאות? למה אני לא מציאות? למה יש מציאות? למה אני חלק? למה אני לא חלק? למה אני זוכר שאני חלק? כל מיני שאלות שהן בנויות על ההפרדה שביני לבין אלוהים. זאת אומרת, אם אני גם אלוהים, אז למה אני שוכח שאני גם אלוהים? אבל השאלה הזאת בנויה על הפרדה בינך לבין אלוהים. אני אומר, אין אלוהים. אין דבר כזה אלוהים. יש רק אתה. אתה צריך להבין בסוף שהאלוהים שהוא כאילו המהות, כלום. הכלום, האחד, ההוויה של הכל. מה זה אלוהים בעיניך? אלוהים בעיניך זה הדבר שמהווה אותה. זה הדבר שמהווה את הירח. מהווה את הכל. אבל אתה עושה הפרדה בין מה שמהווה את הכל לבין כל מה שבתוכו. אתה עושה הפרדה בין המהות לבין הצורות. אתה עושה הפרדה בין האחדות לבין הנפרדות. זאת אומרת, אם הנפרדות מחוברת לאחדות... לא משנה מה, אני מפריד, בקיצור.
אני מסביר לך, אין הבדל בין הצורה לבין המהות שלה, זה אחד. אתה יכול להסביר לי הרבה, שאני לא אבין את זה בגלל. אני השולחן. השולחן זה לא מספיק טוב. אני רוצה שתגיעי בשכל, דוגמה, תראה שני תפוזים, תראה תפוז. תחשבי שאת אומרת, זה אחד, זה שניים, אבל את לא מבדילה ביניהם. דוגמה, נגיד שאת רואה יד, יפה, יש מה יש פה? יד אחת, נכון? עכשיו אני אומר לך, היד הזאת, היא זהה ליד הזאת. זה כאילו חסם משמעות, נכון? ברור, היד הזאת היא היד הזאת. כאילו, ברור, כאילו, מה אמרת? נכון? עכשיו, את רואה פה יד, את רואה פה שתי ידיים, את רואה שתיים, את רואה שתיים. זה אחד. חכי. את מסוגלת להבדיל בין יד לשתי ידיים? מסוגלת, זה יד, זה שתי ידיים. אני רוצה שכשאת הולכת ברחוב ותראי יד, תגידי זה יד. כשתראי שתי ידיים, תגידי זה שתי ידיים. וכשתראי יד, תגידי זה לא שתי ידיים. וכשתראי שתי ידיים, תגידי זה לא יד. אבל בו זמנית, מבחינתך, זה כמו יהיה להגיד, זה יד, זה יד, זה יד. הבנת? תגידי, זה יד ולא שתי ידיים, זה שתי ידיים ולא יד, אבל בו זמנית זה יהיה מבחינתך להגיד, זה יד. זה מילה נרדפת לאותו דבר. כמו שאפשר להגיד, זה יד 100 פעמים וזה לא יחדש כלום, ככה תגידי, זה יד. כאילו מבחינתך את אומרת, זה שתי ידיים, ובינתך זה כאילו אמרת, זה יד. כן אצלך הבדל בחוויה בין להגיד זה שתיים לבין להגיד זה אחד. את אומרת שזה שתיים, אבל בחוויה את חווה שזה אחד. אז אין הבחנה בראייה שלי במקום הזה בין משהו למשהו למישהו ל... את לא הקשבת. אני יודע שאני מנסה להבין, ומה שאני אומר זה כל כך לא הגיוני לך. נכון. זה כל כך לא הגיוני שאני אומר לך את זה, ואת לא שומעת מה אני אומר, אני אגיד עוד פעם. רגע, זה חוויה טורית. אני לא אמרתי ש... שומעת, אך לא מפנימה. אני לא אמרתי, כי זה לא נתפס לך במוח, עכשיו סתכלי, אני לא אמרתי שאין הבדל. סתכלי, כשאת רואה יד, תגידי זה יד, כשאת רואה שתי ידיים, תגידי זה שתי ידיים, אבל מבחינתך, בחוויה, או בהבנה בשכל, זה יהיה כאילו אמרת זה יד אחת. או כאילו אמרת, זה כאילו כמו שתגידי שתי ידיים עם שתי ידיים, יד זה יד, ככה מבחינתך שתגידי זה יד ולא שתיים, או שתיים ולא אחד, זה יהיה לך אותו דבר. שלא יהיה לך הבדל בין להגיד זה אחד או שתיים, לבין להגיד זה רק אחד, או זה רק שתיים, או זה כלום, או זה שתיים, או זה שלוש, מה שאת רוצה. שתבדילי, תגידי, זה ספר אחד, זה שני ספרים, זה שלושה ספרים, אבל בחווה מבחינתך זה כאילו אמרת זה אחד, זה אחד, זה אחד, או אמרת זה שלושה, זה שלושה, זה שלושה. שלא יצליח הבדל בין דבר להיפוך. את לא מצליחה להבין, נכון? את מבינה, תחשבי מה שאת חושבת, אני משתדלת ולא משתדלת. זה חומק מידי. ועד שבן אדם לא יהיה משוגע / חכם כמוני, הוא ימשיך לחפש את עצמו. ככה זה עובד. עכשיו נסביר את זה עוד פעם. רגע, אבל בואו נסיים קודם את הנושא הקודם. מה הנושא הקודם? אנחנו באותו נושא, האצבע. אותו נושא, כן, על האצבע, על אלוהים, סער, אז אנחנו, אם אנחנו באותו נושא, אז בואו נמשיך, בואו נסביר. זה כמו טיפה בים? כל זמן שאתה מבדיל בין הטיפה לבין...